לעזורים. איזה מכה זה לעבור דירה, אה? ועוד עם ילדים, אה? לך תדע עכשיו עם מי מסתובבים פה בשכונה. הבן של אחותי חזר מהגן עם ריח של קפה, שחור. איזה מכה זה שכנים, אה? פעם שכן היה כמו אחיך. ברוכים הבאים. היום הוא כמו גיסתי. תמות, היא לא תעזור לך. אצלי בבניין, שכנים אומרים שלום רק בבית משפט. שלום, אני השכנה מלמעלה. איזה מכה זה סברינה. ישר לצנתור. באזורים, בית זה יותר מארבעה קירות. בית זה קודם כל קהילה. בואו ליהנות מחיי קהילה מאושרים ב-20 מתחמי המגורים המתוכננים ברחבי הארץ. אזורים, מרגישים שחיים כאן אנשים.